היי ותודה שחזרתם לצפות בסרטון בערוץ שלי. הסרטון אני הולכת להראות לכם סקירה שקיבלתי במכירה שהייתה לי מצופה ממש חמודה שקוראים לה יעל. אז אני הולכת להראות לכם בעצם מה היא הביאה לי בסקירה. אם אתם רוצים לראות פשוט תמשיכו לצפות. אז אני מתחילה מהסליימים, וזה בעצם הסליימים שהיו בתוך השקית. אז הם ממש נראים מושקעים ואני עוד מעט הולכת להראות אחד. אני אתחיל גם מהפתק שהיא רשמה לי. אז הפתק ממש מפורט ומושקע, באמת ממש תודה יעל. אז אני אתחיל לזכור את הסליימים והיא פירטה על כל סליים. אז הסליים הראשון זה סליים מוכמניות גלוסי. אז זה בעצם הסליים מוכמניות, וכמו שרואים איך שפתחתי הוא ממש גלוסי. ואם הסליימים דביקים אז זה לא באשמתה, זה בגלל שאני עמדתי בשמש במכירה. אז אני אוציא את הסליים מהקופסה ואחזור אליכם. זה בעצם הסליים לאחר הוספת מי הבורקס. זה לא באשמתה שהסליים היה דביק בגלל שעמדתי בשמש כמו שאמרתי מקודם. אז אני לא מורידה על זה בציון. הסליים היה ממש גלוסי והוא עדיין קצת גלוסי אם אפשר לראות. בגלל שהוספתי לו בורקס אז זה קצת ירד. הוא ממש נעים, העיצוב שלו ממש טוב וגם יש לו ריח שמזכיר לי דובדבן. אני חושבת שאולי זה קרם או שמפו או שזה בעצם תמצית ריח שאני לא מזהה. ממש אהבתי, אבל הריח ממש אהבתי אותו, וגם העיצוב וגם המרקם. אז הסליים מקבל 10 מתוך 10, באמת שאני ממש אהבתי. אז עכשיו נעבור לסליים הבא. אז הסליים הבא זה סליים מרבל אבטיח, שזה בעצם הסליים הזה שהוא נראה ממש יפה. והיא רשמה לי, אני מצטערת שהוא לא מלא עד סוף הקופסה. פשוט לא הייתה לי קופסה יותר קטנה, אז זה ממש בסדר, ובואו נעבור לסקור את הסליים. אז קודם כל העיצוב של הסליים ממש יפה, ואני חושבת שגם הסליים הזה נמס. אז אני אוציא אותו מהקופסה, אני עוד לא אערבב אותו עם הבורקס כי הוא מרבל ואני אראה לכם אותו. אז זה בעצם הסליים, הוא קצת דביק בגלל השמש, אז העיצוב שלו היה ממש יפה וזה די באסה שהוא נמס לי וזה לא באשמתה. אז אני אוסיף בורקס ואחזור אליכם. אז זה בעצם הסליים לאחר הערבוב והוספת הבורקס. אני חייבת לציין שבאמת שהסליים הזה ממש נעים, אבל ממש נעים. אני ממש אהבתי אותו, לבינתיים הוא הסליים הכי אהוב עליי בסקירה. הוא ממש עבה והוא ממש גלוסי, וגם לפני כן הוא היה יותר גלוסי ממה שהוא עכשיו בגלל שהוספתי לו בורקס. העיצוב שלו היה מהמם וגם הצבע שלו עכשיו זה ורוד אפרפר. יש לו ריח של שמפו והוא ממש נעים, אז אין לי שום דבר רע להגיד עליו, באמת שהסליים הזה ממש טוב ונעים. אז אני נותנת לסליים הזה 10 מתוך 10 וזהו. בואו נעבור על הסליים הבא. אז הסליים הבא זה סליים חמה בננה. היא רשמה שהוא מדי סוקלי מקורי, והיא שוב רושמת שהוא לא מלא עד הסוף מאותה סיבה של הסליים הקודם, אבל שוב אני אומרת זה לא נורא ובואו נזכור אותו. אני חושבת שגם הסליים הזה קצת נהיה דביק, אז אני אוציא הערבב ויתקן קצת ויחזור אליכם. אז זה בעצם הסליים לאחר הוספת הבורקס, הוא ממש חמתי ואני חייבת לציין שגם הצבע שלו ממש יפה, זה צהוב בננה מושלם. יש לו ריח ממש טוב של שמפו. אין לי שום דבר רע להגיד עליו, באמת שהוא ממש נעים, גם העיצוב שלו יפה, גם הריח שלו טוב וגם הוא נעים, אז לכן הוא מקבל 10 מתוך 10. ובואו נעבור לסליים הבא ואחרון. הסליים הבא זה סליים דובדבן, שזה בעצם הסליים הזה. אז הסליים הזה גם נהיה דביק, אז אני הולכת להוסיף לו בורקס ואני אחזור אליכם. אז זה בעצם הסליים לאחר מהוספת הבורקס. הוא ממש קרנצ'י וכמו שאתם רואים גלוסי. הוא על אותו בסיס של הסליים אבטיח שאני ממש אהבתי את הבסיס הזה. הוא ממש נעים, קליקי, עבה וקרנצ'י. הצבע של הסליים גם יפה, הוא גלגל כזה, אני פשוט פחות אוהבת סגול, אבל אני לא מורידה על דבר כזה ניקוד, כי בכל זאת העיצוב יפה, הוא גם מזכיר ממש את הגוון של דובדבן. אז הסליים מקבל 10 מתוך 10, יש לו ריח נעים של שמפו, הוא ממש נעים וקרנצ'י, אז כן.
ועכשיו אנחנו נעבור לאקסטרות. האקסטרה הראשונה זה בורקס מוכן. למקרה שהסליימים יהיו דביקים, אני השתמשתי בבורקס שלי, זה לא משנה וגם זה לא היה אשמתך שהם היו דביקים. אז זה בעצם הבורקס שהיא הביאה לי. קלקרים צבעוניים, שזה בעצם כאלו, הם ממש ממש יפים. קרם למקרה שהסליימים יהיו קשיחים, היא בעצם הביאה לי את הקרם הזה. נצנצים כתומים, שזה בעצם הנצנצים האלו שהם ממש ממש יפים, הם זוהרים כאלה. בורקס לא מוכן, שבעצם היא הביאה לי הפקת בורקס, והיא הביאה לי עוד אקסטרות שנמצאות מאחורי הדף לפי מה שהבנתי. היא רשמה 6 כלי לבן, שזה בעצם זה וזה האקסטרה האחרונה. אז זה בעצם היה כל הדברים שהיא הביאה לי. אז אני רוצה להגיד ממש ממש תודה ליעל, והיא רשמה לי גם כאן את האינסטגרם שלה, יעל עשהאל, אז לכו תעקבו, היא באמת ממש השקיעה ואני ממש אהבתי את כל הסליימים. כל הסליימים קיבלו 10 מתוך 10, באמת שאני ממש אהבתי. ואם אתם אהבתם, אל תשכחו לפרגן בלייק ולהירשם לערוץ אם אתם אוהבים את התוכן. אני אשמח שתפיצו את הסרטון לכמה שיותר חברים. ניפגש בסרטון הבא. ביי!